בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה? אבל אינכם יודעים בדיוק במה כרוך ביקור שכזה ולאן ללכת, המהדורה של היום של המדור שלנו תענה לשאלות האלה. יתר על כן, נגלה אלה הם הכרמים המרשימים ביותר, נכיר את האנשים שמאחורי הגפן ונקבל מידע על אירועים שבהם המוזיקה טובה ומאכלים מסורתיים מוצאים יחד עם יינות עטורי פרסים בינלאומיים. אלינה ינקו, מייסדת kramerromania.ro ו-revino.ro, תהיה המדריכה שלנו להיום. מצאתי כ-70 יקבים לביקור ב-7 אזורי גפן ברומניה. איכשהו, זהו אותו המספר כמו בשנה שעברה. לא מרגישים בעלייה במספר היקבים שהשקיעו בתיירות יין. ביקור ביקב כרוך בהתבוננות בתהליך הטכנולוגי, טעימת 5-7 יינות, ואם מזג האוויר מאפשר זאת, אפילו טיול בקרם. אנו ממליצים לבקר ב-2 יקבים ביום. ולאחר מכם לסעוד ארוחת צהריים ממש ביקב או במסעדה בסביבה. ישנו מספר יקבים עם מגרשי טניס, המציעים גם אופניים להשכרה ומסלולי אופניים בין הגפנים. חברות רבות מארגנות סדנאות בניית צוות. היקבים מעמדים לרשותם את השטחים ומוצעות פעילויות מגוונות. אך בסופו של דבר, ביקב אתה צריך ליהנות מיין, ורבים נהנים מטיולים בטבע בין הגפנים. חשוב יותר לצאת אל הטבע מאשר להישאר סגור בתוך יקב. מדי שנה מתקיימים אירועים בחלקה הראשון של השנה, בקיץ או כעת בסתיו בתקופת הבציר, לדבריה של אלינה ינקו שמקדמת תיירות יין. ממש בתקופה הבאה יתקיים אירוע ג'אז בכרם. ישנה חברה שמארגנת את האירוע הזה בשיתוף עם היקב. הציבור מגיע ונהנה מיין טוב ומערב של מוזיקה ג'אז. יותר ויותר יקבים מארגנים אירועים בכל אזורי הגפן. בימים האחרונים הייתי עם קבוצת תיירים שמנתה 24 איש מ-10 ארצות. זו הייתה סדנת בניית צוות. התיירים מתרשמים בדרך כלל, והביקוש הולך וגדל. בתקופה האחרונה, כפעמיים בשבוע אני מקבל את הזמנה מתיירים זרים. רבים מהם מגיעים אכן למטרת עסקים לרומניה, או רוצים להכיר את רומניה כעיקרון, לאו דווקא את היין, אך הופתעתי לאחרונה למצוא 2-3 קבוצות שבאות במיוחד לגלות את היינות של רומניה. היו לי קבוצות שהתעניינו ביינות הביו שלנו. תוכניות הביקור נהיות יותר ויותר מבוקשות. רוב התיירים מגיעים מאירופה, אסיה ומארצות הברית. רומניה מובילה בעולם בכל הנוגע לשטחי גידול גפנים, אחריה איראן, הודו ומולדובה. אלינה ינקו. אנו מדורגים במקום ה-13 בעולם מבחינת תפוקת היין. אנו מייצאים רק 5% מהתוצרת שלנו, וכאן יש מקום לצעדים גדולים יותר. זהו אינו בהכרח דבר רע, מפני ששאר היין נצרך ברומניה. עם זאת, נוכל לשים יותר דגש על יין איכותי. כמות יש לנו, יכולת יש לנו, אנו צריכים לעבוד עוד קצת על האיכות ועל תדמיתה של רומניה בעולם. על רומניה ניתן למצוא באינטרנט די הרבה מידע, כך שתיירים יכולים לתכן לעצמם ביקור ביקבים. יש להתחשב בעובדה שמלבד יקבים, ישנן גם אטרקציות תיירות. טיול ברומניה כרוך בביקור ביעדי התיירות העיקריים, ולאחר מכן ביקבים שבסביבה. יש לנו קרמים עם מספר יקבים באותו המקום, ובמקרה הזה התיירים יוכלו לארגן ביקור רק ביקבים. עם זאת, אם מדברים על טרנסילבניה, שהיא המוכרת ביותר בקרב התיירים, ניתן לארגן בקלות ביקור ביקב ולאחר מכן ביעד שבסביבה, כך שהלוז יהיה מלא ולטעמם של כולם. באופן כללי, תיירים אינם רוצים לראות רק יקבים. לדוגמה, הקבוצה האחרונה שלי רצתה במיוחד להגיע לטירת ברן. משם הם הלכו לברשוב, ולאחר מכן ליקבים שבסביבת פלוישט. טעימת יין עולה בממוצע בין 25 למעלי, 5-20 יורו, תלוי ביקב, אך המחיר עשוי להשתנות בהתאם לאירועים המתקיימים ביקב. לדוגמה, בחלקה הדרומי של רומניה, ביקב הממוקם בכרם עם היסטוריה של יותר מ-300 שנים, השזורה בתולדותיה של משפחה נסיכתית, טעימת 5 יינות ותפריט עם מנות ייחודיות לחבל אולטניה, עולה כ-200 לי, כמעט 45 יורו. בתקופת הקיץ מתקיימים המון אירועים, אך רובם בתקופת הבציר, לדברי של אלינה ינקו, מייסדת kramerromania.ro ו-revino.ro.
זה נכון שחלקם פרטיים. לפני חודש, בכרם דיאלו מארה, על יד בוקרשט, התקיים אירוע אחר עם הופעות מוזיקה, טעימות יין, עם תחרויות קטיפת ענבים, עם מסעיות אוכל. היום ישנה נטייה לכל אירועי אוכל הרחוב בערים הגדולות ללכת לכיוון היקבים. בטרנסילבניה יש לנו אזורים עם מוצרים מקומיים, וכמו כן, בעיר הורזו, על יד כרם דרגשני, התיירים יכולים לרכוש חפצי חימר. תיירות היין היא פלח תיירות פרמיום, היא אינה זולה במיוחד. לשם השוואה, אם תרצו לסחור יקב או בית הערכה של יקב, אלה יקרים יותר מאשר בתי הערכה בהרים, לדוגמה. חשוב מאוד לדעת שביקור ביקב אורך כשעה וחצי, והזמנות יש לעשות מראש. יש להתקשר להנהלת היקב, בתקופת הבציר יש להודיע על הביקור כחודש מראש. אף על פי שהיקבים פתוחים לתיירים, ישנם תקופות בשנה שבהן לא ניתן לקבל ביקורים ללא הזמנה. בתקווה שעוררנו בכם עניין, במסורת ארוכת הימים של היינות הרומניים, נחכה לכם גם בפעם הבאה עם יעד חדש.